סליחה. כן? שלום. שלום. שמתי לב שאתה ככה לבד, וגם האורח שלי לא הגיע. חשבתי אולי... מה? אם בא לך... שמחה. מוני. יובל. מוני! מה קורה? בסדר, מה העניינים? גדול. אתה נראה טוב. לא היית צריך, באמת לא היית צריך. איך הייתה טיסה? היה אחלה. אני אקח לך, אני. וואו, בוא'נה, לא השתנית, אני לא בוא'נה, יש מאמין. לי סיפורים בשבילך, אתה מת. אני אשתגע, אה? כן. מה הבאת לי? אספר לך ברכב. יאללה, בוא.